התחיל הקיץ, כבר התחיל להיות חם בחוץ, זמן לסלטים, מכינים היום חצילים, מתחילים משום. שודר ושום, ראש שום שלם. השום קצוץ, אני עובר לכוסברה. מתחיל לקצץ כוסברה, יחד עם הכיבולים, אין פה שום משמעות להפרדה. הכל יהיה נהדר והכל יהיה טעים. החיתוך די גס. לימון, חותך אותו לשתי חצאים, סוחט מיץ. כוסברה, שום, מיץ, לימון. מה שנשאר לנו עכשיו זה חציל. מתחילים לחתוך. חתכתי אותו לחצי. החיתוך די חופשי. אפשר דק יותר, אפשר הרבה יותר, לא ממש משנה, זה פשוט משפיע על טיגון, על זמן טיגון. מתחילים טיגון. מסביב לטיגון של חצילים יש המון מיתוסים, אומרים שצריך להשרות את החציל במים, לשים מלח, ואחר כך לספוג את המים בשביל שהוא לא יספוג יותר מדי שמן, הכל נחמד, הכל טוב. אני חושב שאפשר להימנע מזה, אפשר לדלג על השלבים ופשוט לטגן את זה על שמן, שמן זית. גם כאן יש 20,000 סיפורי סבתא כאלה ואחרים. שמן זית שעבר חימום בריא, שמן זית שעבר חימום יתר גם לא בריא. המטבח האיטלקי כולו בנוי על הטיגון בשמן זית, אף אחד לא מת. טוב, מתחילים טיגון. כרגיל, שמן זית. מוסיפים למחבת. אש. מעבירים חצילים למחבת. בינתיים לוקחים פרץ ומכינים כרית למטה מכוסברה. לא אוהב את האש הזה, אני מעביר אותו ללהבה גבוהה יותר. אנחנו מעבירים את זה שכבה ישר על הכוסברה. מעבירים מהר לכאן עוד כמה. פה, על זה. משתדל לפזר אותו שווה, שיהיה על כל חציל. מלח, פלפל, מיץ לימון, על זה עוד שכבה של
ימשיך להתבשל מהחום של עצמו. אוקיי, אנחנו מכינים שכבה הבאה. יש פה מנה הבאה כבר מוכנה של חציל. מניחים את החציל על השכבה של כוסברה. אנחנו עושים שכבות. מוסיפים עוד שם הזה ומנה הבאה. סיימנו את הכל, עכשיו משאירים את זה לזמן מה להתקרר. כל המרכיבים כאן יחליפו את הטעמים שלהם. החצילים יספוג את הטעמים של לימון, השום קצת יתרכך, הוא לא יהיה כזה חריף. הירק גם כן טיפה יוסיף את שלו, ואז נוכל לאכול את זה. האידיאלי אחרי שהכל יתקרר, להשאיר את הסלט במקרר ללילה, שכל הטעמים יתערבבו, ואז זה תוספת נהדרת לכל סנדוויץ'. החציל מוכן, אנחנו אוכלים את ארוחת בוקר שלנו. מה יכול להיות יותר טוב? לחם טרי, ירקות, גבינה. יאללה. גבינת שמנת רק 30%. אנחנו בדיאטה תמידית. הסנדוויץ' שלנו מוכן, לחם טרי, שמנת 30%, חציל בשום מיץ לימון וכוסברה, ומעל כל זה גבינה בולגרית מעודנת, פלוס ירקות, בצץ בתיאבון לכולם. האם